חץ וקשת, חץ וקשת, Zen and the Art of Archery. כינוס עצם הזנב פנימה, ישיבה על קשת אחת, יצירת קשת שנייה, קשת שלישית, ואלה הקשתות שלמטה, קשת רביעית בין מפרק שורש כף היד לעמוד השדרה, מתיחה. כיוון שחרור. כל שרי פלג ופליון נרגעים בבת אחת ברגע שחרור החץ. קשת, גוף סגור, מרכזי אנרגיה סגורים, כוונה, מבט אל העין, כוונה, intention, לכוון, פוקוס, הצד האינטלקטואלי שלנו, מכוון לכוונה מנטלית שאליה אנחנו רוצים לפגוע, העין מכוונת למטרה ויזואלית, הקשת הזאת כאן היא בעצם קשת שפתחנו בכלוב הצלעות והגב, הקשת הזאת היא קשת קדמית שעושה power stretch לפלג גוף עליון, כנגד הקשת האחורית, וברגע שחרור החץ, שזה רגע מנטלי של קבלת החלטה, אנחנו משחררים את החץ, וכל שרי פלג גוף עליון נרגעים בבת אחת. ישיבה על הקשת התחתונה, סגירה של הידיים, אחיזה של הקשת, מתיחת החץ, כיוונו, פתיחת כל הקשתות בגוף, בחירת מטרה, ריכוז, עצירת הנשימה, שאיפה ארוכה, עצירת הנשימה, שחרור החץ, הרפיה מוחלטת של פלג גוף עליון, שקיעה, מתיחה, שאיפה עמוקה, כוונה, כיוון, כוונה, מנטלית, שאיפה עמוקה, שחרור החץ.